פתאומי, או המשחק מטומטם, השתנה. כי לא הרוב פה מטומטם. אני משחק עכשיו, אני ואבא. אני צריך להנמיך את זה. אני ואבא זה משחק ישן, אבל כיפי. אני אנמיך את המשחק כשהוא. זה משחק ישן וכיפי, שאני אוהב. ויאללה, בוא נתחיל. הסיפור כאן הוא בקיצור, אתה ילד פסיכופת או משהו שהולך להרביץ לילדים זה הבילויים שלו עם אבא. ייי, אבוש. אוקיי. מזמן לא שיחקתי, אני צריך לבדוק בהוראות. A ו-S. טוב, בואו נתחיל. בואו נרביץ לילדים בני 5. נשמעתי מה זה רע. אבא שלי לוקח אותי. מה יש לו בתיק? אני הייתי די טוב בזה, אבל נראה לי עכשיו אני אהיה גרוע. כי לא שיחקתי בזה 3 שנים. ידע דוקטור. היי. רוצה לראות את האגרוף שלי מקרוב? תיו. תחזור לפה, חנבץ. טיפש. חסר בינה. אוויל. וואי, אני ממש גרוע אם אני לא מצליח להרוג אותו. אני חייב להרוג אותו, אני לא עד כדי כך גרוע. הנה. בואי הנה. וואי, אני ממש גרוע. שהמשחק יתגלץ קצת והוא איתי. המשחק קצת יתגלץ. פעם, אגב, אני עומד להתחיל סדרה חדשה בערוץ. סדרה אחרת שהיא לא המשחק הזה. של משחק שלא ראיתי שיחקו אותו בעברית הרבה, כאילו. ראיתי משחק עד 4 פרקים ומשחק עד 2 פרקים. האגדה של זלדה בגרסה הישנה. זה משחק כיפי, ויהיה מצחיק, יהיה כיף, אז כדאי לכם לראות אותה. עוד מעט אני אוציא אותה. אולי היום אפילו, אם יהיה לי זמן. וואי, אני ממש גרוע. אני מצטער שנאלצתם לראות את זה. משחק פשוט מתגלץ איתי. הנה, הקלטו. בוא ניתן למשחק קצת לחשוב. הנה, חזרת אליי, על הברכיים. אני בכלל לוחץ על הכפתור הלא נכון. איזה אידיוט אני. אוקיי, עכשיו חסר לך שאתה לא בא. בוא אל מאמה. Come to mama. קיוטי. וואו, אני ממש גרוע. וואו. אני מתחיל לדמות צ'ן. מי שלא יודע, צ'ן ובילי משותפים שלי לערוץ. צ'ן השותף ובילי הכלב המדבר הקמע. אוקיי. תחזור על הברכיים. בום. יש! ייי! אני מאוד מצטער שנאלצתם לראות את הקטע הזה. תדלגו איזה 5 דקות קדימה, כדי שלא תוכלו לראות אותי משחק כמו אפס מטורף.
זאת אומרת, אם אתם לא עונים, הייתם עוברים את זה ב5 דקות. פחות. הייתם עוברים את זה בשנייה. אם אתם לא עונים, כמובן. אם אתם עונים, מזל טוב. בואנה. בואנה. אוקיי. נראה לי זה... האמת היא, נשחק עד שיגיע האויב, ואז אני אשמור... ואז אני אשבור... אז אני... איך אומרים את זה? אז אני אעצור את הפרק. כאילו, אגמור את הפרק. וואו, נתקעתי. חבטה למכות. כן, כן, כן. וואו, ואיזה משחק איתי. פוש! פו! וואו! אם הוא עדיין... אין מצב שהוא עדיין חי. הולי שיט. בואנה. איך ילד בן 5 שורד 2 אגרופים מבחור שרי ופיצוץ של חביות נפט? איך? שוב, משחקים הגאוניים שלי. נראה לי המשחק הבא שאני הולך לעשות זה מריו קארט או ריצה ספרדית. מריו קארט זה לא משחק אונליין. הנה. אבל מהנגיחה שלי הוא מת. הנה עכשיו יבואו ונראה לי נגמור את הפרק. ובקטע עם אלה שאלה הם... הוא וטיפוסים כמוהו יכולים להרביץ בחזרה. אז זה הופך את המשחק לקשה. הנה ראיתם, הוא הוריד לי את החיים הקטן הזה. כי לשני ממש גרוע, יש מצב שהוא הורג אותי. בום. כמו... הוא מאוד שמן. סעמק. אם אני אמות עכשיו, אין מצב. לא, אסור לי. אני לא עד כדי כך. טוב, אני מאוד מצטער שנאלצתם לראות את זה. אני משחק. אני לא אוהב להגיד את זה, זה גורם לי להישמע חננה. אני לא אוהב להגיד נוב, זה גורם לי להישמע חננה. אני משחק כמו אידיוט. ברור העובדה שהמשחק הזה רק צריך לזוז וללחוץ על מכות. זה הכל. יאללה ביי.